שלום, כאן אנחנו מציגים את הטלסקופ שתוכנן במיוחד לשנת האסטרונומיה הבינלאומית על ידי חברת סינטה. הטלסקופ הוא טלסקופ דובסוני בקוטר 76 מילימטר. הוא טלסקופ שהוא מחזיר את האור, כלומר מבוסס על העיקרון של מראה כאשר אנחנו מסתכלים מפה. טלסקופ נוח מאוד לתפעול, יש לנו חצובה שמסתובבת ימינה-שמאלה, מסתובבת למעלה-למטה. העיקרון שלו שהוא מאוד נייד, זה הגודל שלו, אנחנו יכולים לקחת אותו אפילו באופנוע או בטוסטוס קטן. אפשר לראות בו כוכבי לכת, אפשר לראות בו את המכתשים על הירח, את הטבעות של שבתאי, אפשר לראות את הפסים על צדק, רכיב של צדק, הערפילית באוריון, צבירים. אפשר מחוץ לעיר לראות גרמי שמיים עמוקים איתו אם אנחנו נוסעים מקום מאוד חשוך. יש לו כוונת אופטית 6/30, ובדגם שמשווק על ידינו כיום יש גם מתאם לחצובה סטנדרטי שאפשר להניח אותו על חצובת צילום שיכולה לקחת משקל של כ-4-5 קילו ואז להסתכל ולהשתמש בו כחצובה גבוהה. השימוש בטלסקופ מאוד פשוט, כמו שאמרתי, מכוונים. יש לו שתי עיניות עם שתי הגדולות שונות, כאשר ההחלפה של העיניות נעשית על ידי שחרור שני הברגים האלה שמאבטחים את העינית, כן, וסוגרים אותה. המיקוד, הפוקוס, נעשה בברגים האלה. הכיוון הראשוני נעשה עם הכוונת, כאשר דבר ראשון יש לאפס את הכוונת, אנחנו מכוונים את הטלסקופ למשהו רחוק, למשל לראש של בית, מסתכלים בכוונת. אם הכוונת, הצלב, לא מראה לנו את מה שרואה הטלסקופ, יש לנו פה 3 ברגים, אנחנו משחקים בברגים עד שהצלב מראה לנו את מה שרואה הטלסקופ, ואז הכוונת מאופסת ואפשר להשתמש בה. הטלסקופים האלה מגיעים בשני גדלים. הטלסקופ הזה הוא הטלסקופ הבסיסי, 76 מילימטר, כמו שאמרתי הוא כולל כוונת, כולל חצובה וחצובה שאפשר לשים אותה על חצובה גבוהה יותר. ויש לנו את הדגם הגדול יותר, יש לנו את הדגם של 130 מילימטר, כאשר פה טלסקופ הרבה יותר גדול, הוא פשוט נפתח. הקוטר שלו 130, אורך המוקד הוא 650 מילימטר. הצפייה נעשית שוב, כמו בטלסקופ שהראיתי קודם, על ידי העינית הזו, כאשר המיקוד נעשה על ידי סיבוב הליקלי של העינית, כן? וככה מתאפשר לנו משחק יותר עדין של המיקוד. הצפייה נעשית מפה, יש לנו מראה. הטלסקופ עצמו מעמד דובסוני, כמו הטלסקופ הקודם. יש לנו סיבוב על הציר האופקי, יש לנו על הציר האנכי. הטלסקופ עצמו, אפשר לפרק אותו מהחצובה, ואפשר לשים אותו על חצובות שמיועדות לקבל את המתאם הזה, שהוא מתאם סטנדרטי, ואז אפשר להשתמש בו בחצובות יותר גבוהות, ואז אנחנו מקבלים טלסקופ של 130 מילימטר. באופן עקרוני, טלסקופ של 130 מילימטר הוא טלסקופ גדול, שכבר מאפשר לנו לראות גרמי שמיים עמוקים, אפילו גלקסיות אם אנחנו יוצאים למקום חשוך, את הירח, את כוכבי הלכת, וכמובן, כמו בכל טלסקופ אחר, אפשר להוסיף עיניות כדי להגיע להגדלות יותר גדולות. בטלסקופ הזה אפשר להגיע להגדלה של 200 ואולי אפילו 250, הודות לקוטר הגדול שלו. אנחנו מאחלים לכם הנאה בשימוש הטלסקופ, ואנחנו תמיד זמינים לשאלות באתר האינטרנט שלנו.